בלון בשמיים, כתבה ריקי זקן. הנה בלון שברח לשמיים, וילד יושב בקצה המים. אבקנים עפים לרוב, שמש מקשקשת חזק וצהוב. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. ילד רואה בלון שברח לשמיים. שואל, האם זה הבלון שלו, אשר ברח מזמן, אף רוקד לו, בן ענן. והשמש לא עונה, כן חבר, זה הבלון שלך, אף רחוק, עד למחר. זה הבלון שלך, רוקד ושר. השמש מבטיחה, אל תדאג, אשמור לך, תמיד כאן בשבילך, אני השמש שלך. ולשמש חיוך מעולם אחר, את כולנו מעורר. שיר לשמש, כתבה ריקי זקן. שלום לך, שמש מתוקה, צהובה ומסמיקה. תראו כמה יפה היום השמש, ואני שמח. שלום לך, שמש גדולה, רחבה ועגולה. תראו אותה, את השמש, תראו כמה היום היא עליזה. ואני שמח, שר שיר לשמש, ביום קיץ זורח. מחול דבורים, כתבה ריקי זקן. בבוקר זורח נפגשו דבורי ודבורה על פרח, ופצחו במחול שמח. מזמזמות סימפוניה ישנה בלי יצירה, פוצחות במחול הדבורה. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. בלבוש צהוב שחור, רוקדות את מחול האור, מעיפות על הנפור, שישאר רק הכחול, ממשיכות את המחול. זים זים זום וזים זים זם, סיבוב לכאן, סיבוב לשם. הבוקר זורח ומושלם. Thank you.
יום אלוף. כתבה ריקי זקן. יום של חג לי, לא נורמלי, מטורללי. יום של שמש, רוח ים, כיסא נדנדה, הנה אני, שם. נדנד בנחת והשיר פה מקיץ, שר ומקפיץ. הנה שיר מוכר לי, לא נורמלי, מטורללי. שר לי, שר לי, יום של חג לי. כובע מצחייה ושמשייה, קרם הגנה שקוף, מרוח על כל הגוף. הביטו, איזה יום אלוף. אהבה ענקית. כתבה ריקי זקן. כשאימא אומרת שהיא אוהבת, אני גובע בשני סנטימטר. זה גם מה שקורה כשאבא אומר שהוא אוהב, אני גובע בעוד שני סנטימטר. יום יבוא ונהיה ענקי אהבה, ונבנה לנו בית של ענקים, שנוכל לאהוב בו עוד ולגברה עד לשחקים. הכל טוב. כתבה ריקי זקן. הלכתי הרבה פעמים לשדות, לטייל לבד בין שיבולת וגבעות, והרוח לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת. בה הייתי רוח ופסיעות לה קטנות, דומות לשלי, הרוח זורקת איתי, לא מושכת, לא סוערת, שקטה, לא ממהרת. אני צועד לי בשקט, בטוח שאני כאן אחד, חושב על דברים שחושבים עליהם כשנמצאים לבד. שואל את עצמי, והרוח עונה, תמיד היא מוכנה, מצטרפת, לא מחכה להזמנה. והיום הרוח חמודה, פסיעות לקטנות כשל ילדה. היום הרוח חמודה, לא שואלת, תמיד היא צצה, מצטרפת, לא עושה רעש, לא נושבת חזק. אפשר בשקט לחשוב שהכל טוב. חג אביב. כתבה ריקי זקן.
שמש לי, אחת זוהרת, שמש יחידה ונהדרת. שמש מחייכת וענן צוחק נסחף, לבן שמח, אף אף אף, בלי טיפונת, על האף. ציפורים שרות הידד, מבשרות בואו של חג. שמש לי, אחת רוקדת, דרישת שלום מוסרת לכל ילדה וילד. פרפרים על ראש כל פרח, מבשרים החג שמח. שמש בא, בא שמש, היום נשטף צהוב. וטוב לי, מה טוב? טוב.